היום אנחנו נלמד עירובין דף מ"ו. השיעור היום מוקדש ל, על ידי רננה דיין, לכבוד הרב דן רוס. תודה על תמיכתך בלימוד שלי בפרט ובלימוד תורה לנשים בכלל. ולכבוד סבתא שלי, סוניה ואשץ, ביום הולדתה ה-95, שתמיד שימשה לי כדוגמה אישית, ומאחל לך עוד הרבה שנים של בריאות. עכשיו אנחנו מתחילים מסוף ממה עמוד ב'. סיימנו במקרה מאוד מעניין לגבי העניין של מים שהובה, כאילו מים מי גשמים ואיך אנחנו רואים או איך ראו הרבנים את מי גשמים. אוקיי? אז ראינו שבעצם זה שהם אומרים, אוקיי, בואו נתחיל מהמשפט, ביום טוב הריהם כרגלי כל אדם. המושג הזה הריהם כרגלי כל אדם קצת לא מובן, יש כאלה שאומרים, הכוונה, מה זה כרגלי כל אדם? זאת אומרת, אין תחומים בכלל, כאילו, הם, אפשר להביא אותם לכל מקום, כאילו, כרגלי כל אדם, כאילו, כל אדם, יש איזשהו מקום שכל אדם יכול להגיע אליהם, והם פשוט לא קשור, כאילו, אין להם דין עירוב תחומים בכלל. יש כאלה שאומרים, לא, הכוונה שהם מקבלים את התחום של האדם שזוכה בהם, כאילו, מי שלוקח אותם, אז יהיו כמו התחום של הבן אדם הזה. בכל אופן, מה מובן מכאן? שלא דנים בהם כדיני תחומים לפני שמישהו לוקח אותם, לפחות, ואפילו אולי לא בכלל. אז שוב הם אמרו, אולי זה מראה שלא כרבי אליעזר, כי רבי אליעזר אמר שכל העולם מגיע מהאוקיינוס, וכל המים, כאילו המים מגיע מהאוקיינוס לאבים ומשם, לעננים ומשם, זה יורד לארץ, ואם כן, הם הובאו מחוץ לתחום, ואם כן, אין להם אלא דלת אמות. וזה שלא אומרים את זה, זה מוכח שלא ככה. אז רבי יצחק הביא תירוץ שאולי מדובר באבים שכבר היו מלאים עם גשם לפני כן, ולכן לא הובאו חוץ לתחום. ומה לומדים מזה? בעצם ש... ואז הוא אומר, בעצם זה צריך להיות ענן שיש סימן, שיודעים שזה באמת הענן שמשם ירדו הגשמים, שזה קצת רחוק, כן, בואו נגיד שזה קרה בשבת ביום, וראינו את זה, כאילו היינו צריכים לראות את הענן הזה מלפני שבת, קצת מוזר. בכל אופן, הגמרא אומר, ואז אמרנו, אולי גם יש סיבה אחרת, שזה ספק דרבנן, וספק דרבנן להקל, כי כל הדין שהאוכל או חפצים, או מים, מה שיהיה, מקבלים, יש להם דין תחומים, כל זה רק מדרבנן. אז עכשיו הגמרא שואלת עוד שאלה. ולפני שפיטה באבים, בואו נגיד שבסדר. אז למה? אנחנו מבינים, לא מהאוקיינוס. בסדר, כי אולי מדובר שהם כבר יהיו באבים, אבל אולי יקנו שפיטה באבים. ומהעננים הם מגיעים ארצה, ובעצם הם יצאו מהתחום של איפה שהיו בעננים. שאלה טובה בעצם. אז אומרים, אולי זה עונה על שאלה שהיה לנו מקודם, זוכרים? תפשו מיני דה אין תחומים למעלה מעשרה. תהי תחומים למעלה מעשרה לקני שביטה באבים, אולי זה מוכיח לנו שאין תחומים למעלה מעשרה צפחים. וזה הסיבה שהם לא נחשבים, שהם עברו מתחום העננים, כן, יותר מ-2000 עד שהגיעו אלינו, ולכן יש להם רק 400, כן? זה שאין להם רק 400 מוכיח שאין תחומים למעלה מעשרה. אז אומרים, לא, לא צריכים להגיד ככה, לעולם אין לך יש תחומים. ומאיה באיבה מבלה בלי איבה, העניין, המים בעננים הם מובלעים בענן. זה לא שהם ממשיים, הם לא נמצאים בעננים כי הם מובלעים בתוך העננים, ואם כן, כן, הם לא, אנחנו יודעים, כן, זה עובר מצורה מסוימת לצורה אחרת, הם לא בצורה של מים בתוך העננים. ולכן, הם, אנחנו אומרים, הם לא היו בנמצא בעננים בעצם, כי הם מובלעים בתוך העננים. אז הגמרא שואלת, אז אם כן, נוצר בעיה אחרת. בסדר, לא נגיד שהם היו בתחום העננים, כי היו מובלעים בתוך העננים. אבל קושקן דאבלי נולד, זה מה שנקרא נולד, כי הצורה שלהם היה, כן, הם לא היו בצורה של נוזלי, ואז הפכו לדבר נוזלי. אם כן, מה אנחנו אומרים? יש לזה דין נולד, ואז אסור להשתמש בהם בכלל ביום טוב, כי הם היו משהו אחר לפני כניסת יום טוב, כמו שאסור, כן, פירות שנושרים או משהו כזה. תעשי ראי. אז אומרים לא, אלא מה, כאן יש סיבה אחרת, זה לא נכון, לא נראה בזה כדין נולד, אלא מה באבים מדנד ניידי. המים באבים, כן, האבים זזים כל הזמן.
אז אם ככה, הם תמיד בתנועה. אם הם בתנועה, אז מה נגיד? כאילו, כן, ככה הם ראו שעננים תמיד בתנועה, ואם ככה, מה למדנו? כשבן אדם בתנועה, כמו בספינה, הם לא קונים שפיטה בשום מקום, כי אין להם אף פעם 400, כי הם זזים כל הזמן. אז אומרים, וזה הסיבה שאין להם תחומים. אז עכשיו נחזור אחורנית. השדעתי להכי אוקיינוס נמי לא לקשלך. אז בואו נוריד את כל השאלה של האוקיינוסים לפי זה. כי מה אמרנו? האוקיינוס נתנו תירות שמדובר באיזשהו עננים, כשזה כבר היו בעננים מקודם וראינו את זה. אבל גם אפילו אם זה מגיע מהאוקיינוס, נמי לא לקשה, כי מים באוקיינוס נמי מיד הניידי. הרי המים באוקיינוס תמיד זזים, ואם כן הם אף פעם לא קונים שפיטה של 400, אם לא קונים שפיטה של 400, אנחנו לא אומרים שהם יצאו מהתחום שלהם והגיעו לתחום חדש, כי פשוט לא היה להם אפילו שפיטה במקום המקורי. ובזה מסיימים, הם פשוט מביאים מקור שמוכיח שהם, שאנחנו רואים את זה כמד הניידי, ולא קונים שפיטה, המים שבאיזשהו, כשהמים נובעים, ותניין הרות המושכין ומעיינות הנובעים, הרי הם כרגלי כל אדם. ובעצם יש להם, כן, אין להם דיני תחומים בכלל, כאילו עד שמישהו לוקח אותם. ואז שוב, יש ויכוח אפילו בזה, בין הראשונים, האם מדובר כרגלי כל אדם, כמו שאמרתי מקודם, כבן אדם עצמו, מי שלוקח זה תופס את התחומים שלהם, או אין להם תחומים בכלל. אמר רבי יעקב בר אידי, אמר רבי יהושע בן לוי, עכשיו בואו נחזור אחורנית למשנה, היינו במחלוקת רבי יוחנן בן נורי וחכמים, שהסברנו את המחלוקת, כן, זה לגבי בן אדם שישן, אם הוא ישן, האם כשהוא מתעורר, יש לו רק 400, כי הוא לא קנה שפיטה בכלל, האם אנחנו אומרים, מי שישן כן קונה שפיטה, או האם אנחנו אומרים, לא, ישן לא קונה שפיטה, כי אין לו דעת, ואם כן, זה לא שיש לו רק 400, סליחה, ההפך, אמרתי את זה, נראה לי הפוך, אם הוא ישן ואומרים, הוא קונה שפיטה, אז הוא יכול אפיים ממה. אם אומרים שישן לא קונה שפיטה, אז יש לו רק 400. אז רבי יוחנן בן נורי הקל, ואמר, הוא כן מקבל אפיים ממה, למרות שהוא היה ישן, כי אילו היה נאור, הוא היה יכול. אז אנחנו רואים כאילו היה בודעת לקנות שביטה איפה שהוא ישן. שוב, מדובר במישהו שהוא לא בבית שלו, אם בבית אז ברור שהוא קונה שביטה שלו. מדובר שמישהו בדרך או משהו כזה. אז עכשיו בואו נראה פסיקת הלכה, ורוב הדיון שלנו היום יהיה על פסיקת הלכה הזאת, ועל פסיקת הלכה באופן כללי. Okay? איך פוסקים בין רבנים, יחיד לרבים, כל מיני דברים כאלה. אמר רבי יהושע בן, אז רבי יעקב בר אידי אומר בשם רבי יהושע בן לוי, וזה חשוב להמשך, שזה בשם רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אנחנו פוסקים כשיטתו, עכשיו אם זוכרים הוא דיבר על שני דברים, אחד זה הישן, ואז אמרנו למה הישן? בגלל שאמרנו, כן, אני נתתי את התירוץ הזה למרות שבעיקרון הם אומרים, זה בגלל שהוא סובר שחפצי הפקר קונים שפיטה. לא צריך דעת, נכון? אפילו אם יש חפצים שלא שייכים לאף אחד, הם גם קונים שפיטה איפה שהם. אז גם הישן יקנה שפיטה איפה שהוא. רק אני אציג את זה, כי נגיע לזה בהמשך, יש בו צד להקל וצד להחמיר. כי אם נגיד שהישן קונה שפיטה, זה מקל עליו, כי אז הוא יכול ללכת אפיים ממה. לפי חכמים, יש לו רק 400, כי הוא לא קנה שום שפיטה. אבל חפצי הפקר קונים שפיטה, זה דווקא חומרה, כי אם נגיד שחפצי הפקר לא קונים שפיטה, זאת אומרת שהם, כמו שאמרנו, כרגלי כל אדם, אפשר ללכת לאן שהם רוצים. אבל אם נגיד שחפצי הפקר קונים שפיטה, יש לי פירות שהיו מונחים באמצע הרחוב, לא שייכים לאף אחד, הם אומרים שיש להם שפיטה, זאת אומרת הם מוגבלים לאפיים ממה מאיפה שהם נמצאים, כן, או אפיים ממה מסביב לעיר שבו הם נמצאים. אז יש בזה צב מקל וצב מחמיר, אז תזכרו את זה. אז עכשיו הוא אומר, פוסקים כרבי יוחנן בן נורי, אז אמר לי רבי זרע לרבי יעקב בר אידי, בפירוש שמיע לך או מכלל השמיע לה? האם שמעת בפירוש משמו, או האם למדת את זה ממשהו אחר שהוא אמר, והסקת, כאילו הגעת למסקנה שהוא סובר שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי. אז אמר לי, בפירוש שמיע לי, אוקיי? אני שמעתי את זה במפורש משמו. אז עכשיו אמרה שואלת, מהי כללה? כאילו, מאיפה אמר רבי יהושע בן לוי משהו שמתוכו חשב, מי זה היה רבי
רבי זירא חשב אולי למדת מתוך דברים אחרים שהוא אמר, אז מאיפה היה יכול להסיק את זה? אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כדברי המקל בעירוב. הוא אמר אמירה כזאת, בעירוב הולכים לכולה. אז עכשיו אומרים, אם רבי יהושע בן לוי אמר, אוקיי, אז בעצם הוא אמר, היה אפשר להסיק, ולכן הוא שאל, האם למדת את זה מזה שרבי יהושע בן לוי אמר, מקילים בדברי עירוב, ואז נקל כדברי רבי יוחנן בן נורי, שהישן קונה שפיטה, או האם שמעת את זה בפירוש? אז הוא אומר, שמעתי בפירוש ולא למדתי את זה מכללה. אבל אז הגמרא שואלת, אם יש לנו אמירה אחת של רבי יהושע בן לוי, שאומר, כאילו, שפוסקים, כן, הוא פוסק כרבי יוחנן בן נורי, ויש לנו אמירה אחר, הלכה כדברי המקל בעירוב, אין צורך שרבי יהושע בן לוי היה מלמד אותנו שני הדברים האלו, כי היה אפשר להסיק מהלכה כדברי המקל, שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי. אז לכן הגמרא שואלת, בצורה רגילה שהגמרא שואלת כסוג סוג שאלות כאלה, תרתי למה לי, למה צריך גם את זה וגם את זה, למה רבי יהושע בן לוי היה צריך להגיד את שני הדברים? אז אמר רבי זירא, צריך, הוא היה צריך, למה? דאי אשמין על הלכה כרבי יוחנן בן נורי, הווה אמינא בין לקולא בין לחומרא. כמה שמלן הלכה כדברי המקל בעירוב. זה מה שאמרתי מקודם, שיש קולא בדבריו ויש חומרא בדבריו. אם היינו אומרים, הלכה כרבי יוחנן בן נורי בלבד, אז היינו חושבים בין לקולא בין לחומרא. ולכן הוא אמר הלכה כדברי המקל בעירוב, כדי ללמד שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי לגבי הישן, אבל לא לגבי חפצי הפקר, הם לא קונים שפיטה, כי זה חומרה. ולמה הלכה כדברי המקל בעירוב, הלכה כרבי יוחנן בן נורי למה לי, אז אם כן, אז היה די פשוט, תגידו הלכה כדברי המקל, ואז היינו יודעים שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי להפקר. אז למה כתבו, למה הוא אמר גם הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי? איצטריך, לא, הוא היה צריך, למה? סל כדעת החמינה הנמילה יחי במקום יחיד, ורבים במקום רבים. אולי הלכה כדברי המקל בעירוב, זה כשיש לנו מחלוקת, או של יחיד מול יחיד, כאילו רבי מאיר, רבי יהודה, או יחיד מול רבים, כן? בואו נגיד, רבי יוחנן בן נורי, בואו נגיד, קבוצה של רבים נגד קבוצה של רבים. אבל במקרה שלנו יש לנו רבי יוחנן בן נורי הוא יחיד, והוא עומד מול חכמים הרבים. עכשיו, אם הוא אמר הלכה כדברי המקל, היינו חושבים, אולי זה רק כשזה שווים בין שווים. רבים מול רבים, יחיד מול יחיד. תמיד יש חוזק, כוח לרבים מול יחיד. אז אולי היינו אומרים, כשנדבר בעירובין, נכון שזה דרבנן, ונכון שמקילים בדרבנן, אבל מתי מקילים בדרבנן? לאו דווקא שאנחנו מקילים ופוסקים כדעת יחיד נגד רבים, כי יש לנו כלל הלכה כרבים. אז אולי לא היינו חושבים שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי, כי הוא חולק על רבים. ולכן היה צורך להגיד לנו, הלכה כרבי יוחנן בן נורי, אפילו שהוא חולק נגד רבים. אז עכשיו נדון בכל הכלל הזה. יש לנו, כן, הוא בעצם מציג כזה דבר, שהיינו חושבים שרק יחיד מול יחיד, או רבים מול רבים, היינו הולכים לכולה. אבל לא יחיד מול רבים. אז עכשיו אומרים, כן, אמר לרב על הבעיה, מכדי עירובין דרבנן, מה ליחיד במקום יחיד ומה ליחיד במקום רבים? אם עירובין זה הלכה דרבנן, אז מה זה משנה אם זה יחיד מול רבים או יחיד מול יחיד או רבים מול רבים? בעצם, אפילו בדרבנן הולכים לכולה בכל אופן, אפילו אם יש דעת יחיד מול דעת רבים. כך אומר רב על הבעיה. אז כאן נראה שתי תשובות שבו נוכיח שזה לא נכון. בדרבנן נכון שבדרך כלל מקילים בדרבנן, אבל לא פוסקים במקרים רגילים של דרבנן כיחיד מול רבים. וכאן נראה, אוקיי, רפפם בבי אחד, אחר כך נראה עוד אחד. אמר לי רפפה לרבה. ובדרבנן, אז הוא אומר כתגובה לדברי רבה, בדרבנן לא שנה לי בין יחיד במקום יחיד ליחיד במקום רבים? מה, אתה לא חושב שיש חילוק? בטוח שיש חילוק. והתנן, כאן יש משנה. עכשיו אנחנו עוברים לנושא של מסכת נידה. רבי אליעזר אומר, כל אישה, זה תיקון, זה רבי אליעזר ולא רבי אליעזר, כל אישה שעברו עליה שלוש עונות, דיה שעתה. בדרך כלל הם החמירו שנשים שראו דם, הם אמרו, הם צריכים לחזור אחורנית, 24 שעות, או לבדיקה האחרונה שעשו, וכל מה שנגעו בהם, או ב-24 שעות האלו, או מהבדיקה האחרונה שעשו,
צריכים להתנהג בכל מה שהם נגעו בהם בתומעה, אוקיי? זה משהו שלומדים בתחילת מסכת נידה, שבימים האלו הם, כל הדברים הם מאוד הקפידו בדיני תומעה ותארה, ואם אישה נידה נוגעת במשהו, היא מטמאה את החפץ, את האוכל, ולכן הם החמירו שכשמצאנו אישה נידה, כאילו היא ראתה דם, אנחנו חוזרים אחורנית ומניחים שהדם יצא כבר מקודם, ואז יש ויכוח האם זה 24 שעות, האם זה מהבדיקה האחרונה, וויכוח שם, אבל זה לא ענייננו. אבל אם כבר עברו שלוש עונות והיא לא ראתה, היא לא קיבלה מחזור אלא שלושה חודשים או עונות, אז דיה שעתה, זאת אומרת, אנחנו מכירים ואומרים רק מעכשיו. כל מה שהיה מאתמול או מלפני הבדיקה האחרונה, אנחנו לא פוסלים, לא אומרים שהם טמאים. בתניה, מעשה ועשה רבי כרבי אליעזר. לאחר, אוקיי, אז היה מקרה, שזה דעה מקילה, כן, רבי אליעזר. לעומת דעה של חכמים שלא סוברים ככה. חכמים אומרים, רק אם האישה בקטגוריה שמסולקת דמים, היא כבר בגיל יותר בוגרת, כן, וכבר לא מקבלת מחזור, או כאלה מקרים, או היא מעוברת, או משהו כזה. אבל אם היא אישה רגילה שלא ראתה, אנחנו לא אומרים כך. אז היה מעשה ורבי פסק כרבי אליעזר. לאחר שנזכר, אוקיי, עכשיו לא ברור מה הוא זכר, לאחר שנזכר אמר, כדאי הוא רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. הוא אמר, זה מקרה של שעת הדחק, וצריך, כן, לסמוך עליו, אבל כאילו אחרי שהוא נזכר, שבעצם כנראה לא פוסקים כרבי אליעזר, הוא אמר, בכל אופן כאן נפסוק מותו, למה? בגלל שזה שעת הדחק. מכאן אפשר ללמוד שמה, אם זה לא שעת הדחק, אז לא פוסקים כרבי אליעזר בעניין, למרות שזה דרבנן, כי הוא חולק על רבים. אוקיי? אז בואו נראה, מה לאחר שנזכר, מה הוא נזכר? אילם, לאחר שנזכר, דאין הלכה כרבי אליעזר, אולי הוא זכר שפשוט לא פוסקים כרבי אליעזר. אלא כרבנן, אז בשעת הדחק, איך יהיה בקבטה? אם הוא זכר שבעצם הפסיקת הלכה, ברור, כאילו ברורה לכולם, שזה כרבנן, אז אי אפשר לסמוך על רבי אליעזר בשעת הדחק, אם כן. אלא מה הוא זכר? דלא יתמר הלכתה לא כרבי אליעזר ולא כרבנן, לאחר שנזכר דלאו יחי פלג עלי, אלא רבים פליגי עלי, אמר כדאי הוא רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. מה הוא זכר? מה קרה? זה היה מקרה שלא היה ברור כפי מפוסקים. ואז הוא חשב שפוסקים כרבי אליעזר, הוא לא ידע שחכמים חוקים עליו, הוא חשב אולי מישהו חולק עליו, אבל לא רבים. לאחר שהוא נזכר שבעצם רבים חוקים עליו, הוא החליט שבמקרה הזה בגלל השעת הדחק, שעוד לא הגעתי למה זה השעת הדחק, נגיע לזה בעוד דקה, אבל הוא אמר, בעצם למרות שזה דרבנן לא פוסקים כדעת יחיד, וזה בדיוק מה שהוא ניסה להוכיח רב פאפה בזה, נגד רבה, שבדרבנן למרות שמקילים, לא מכירים כדעת יחיד נגד רבים. כאן זה היה יוצא מן הכלל, והוא אמר, נכון שלא קבוע לך. ובסדר, פסקתי כרבי אליעזר, אבל לא פוסקים כמותו בכל מקרה, רק בגלל שזה שעת הדחק, זה בסדר. מה זה יכול להיות שעת הדחק? אז רש"י מפרש שהשעת הדחק שהיה שנת בצורת, ויש הפסי טהרות, כאילו אם נגיד שכל האוכל שנגע בהם טמאה, ואז אנשים לא היו אוכלים, אז היה הפסד אוכלים, וזה היה הבעיה. יש כאלה שמפרשים משהו אחר, אבל נסתפק ברש"י. עכשיו, זה הוכחה ראשונה, שלא פוסקים כרבים מול יחיד, כיחיד מול רבים, בדרבנן באופן כללי. בואו נמשיך הלאה. אמר רב משרשיה, הוא מביא עוד הוכחה לרבה, שבאמת יש חילוק בין, כן, יחיד, אם יש יחיד מול רבים בדרבנן, לא פוסקים כיחיד מול רבים. ואמרי לה רב נחמן בר יצחק לרבה, או רב משרשיה, או רב נחמן בר יצחק, ובדרבנן לא שני בין יחיד במקום יחיד, בין יחיד במקום רבים, כאילו מה, אין הבחנה? ברור שיש הבחנה. וזה כל עניין, יש לנו כללים בהלכה, כאילו מה שמעניין בדף הזה, יש לנו כללים בהלכה, יש לנו כללים שפוסקים כיחיד מול רבים, רבים מול יחיד, יש לנו כללים שמקילים בדרבנן, השאלה איך כל הכללים האלו מתמזגים יחד, כן? האם אחד יותר חזק מהשני, וזה בדיוק הדיון כאן. אז עכשיו הוא אומר ככה, בואו נוכיח מעוד מקרה. והתניה, שמועה קרובה נוהגת, 7:30. אם שומעים שמת ל-
לך מת, כאילו אחד מהקרובים שאת צריכה לשבת שבעה עליהם, ושמעת אחרי המוות, אבל בזמן קרוב, לא הרבה זמן עבר מאז המוות, אז את נוהגת 7:30. רחוקה, אבל אם שמעת כעבור זמן, נראה עוד דקה כמה זמן, אינה נוהגת אלא יום אחד. רק נוהגים יום אחד של 7 בעצם, של אבלות. ואיזו היא קרובה ואיזו היא רחוקה? בתוך 30 קרובה. אם שמעת בתוך 30 יום שמלך מת, אז את נוהגת כרגיל 7:30. אבל אם זה לאחר 30 יום, רחוקה, אוקיי? זה, לאחר 30 זה כבר רחוקה, דברי רבי עקיבא. וחכמים אומרים, כל מה שלמדנו זה דעת יחיד של רבי עקיבא. חכמים אומרים, אחת שמועה קרובה ואחת שמועה רחוקה, נוהגת 7:30, לא משנה ששמעת לאחר 30 יום. עד עדיין זה כאילו מת לך מת עכשיו. את נוהגת 7 ואז 30. אז אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, כל מקום שאתה מוצא יחיד, מקל ורבים מחמירים, הלכה כדברי המחמירים. Okay? כאן קובע רבי יוחנן, כאילו בשם רבא בר חנה מוסר בשם רבי יוחנן, אם יש יחיד שמקל ורבים שמחמירים, תמיד מחמירים כדברי הרבים. חוץ מזו, חוץ מהמקרה הזה, okay? רק באבלות שרבי עקיבא מקל וחכמים מחמירים, הלכה כדברי רבי עקיבא. אוקיי? Okay? אז זה מקרה שוב. יש לנו, שם זה היה יוצא מן הכלל בגלל שזה היה השעת הדחק, כאן זה יוצא מן הכלל, אוקיי? Okay? אולי בגלל שזה אבלות, ומקילים, אוקיי? Okay? יש לנו כלל שמקילים מדברי אבלות, נראה את זה בעוד דקה. וסבר לה כשמואל, דאמר שמואל, הלכה כדברי המקל באבל. באבלות הוא דע כאילו ברבנן, אבל באלמה אפילו בדרבנן, שאני בן יחיד במקום יחיד, בן יחיד במקום רבים. מה לומדים מכאן? לפי זה היה כתוב שתמיד פוסקים כרבים המחמירים, חוץ ממקרה של אבלות. אוקיי, יש תוספות מעניין כאן, שדווקא מתייחס, עניין הדיומה לראש השנה ויום כיפור, ואם יש הבדל באבלות בין ראש השנה ליום כיפור לבין שלושת הרגלים, והפרק של גפת השבוע זה דווקא על התוספות הזה, אז ממליצה להקשיב, זה יהיה באתר באיזשהו שעה בהמשך היום. אוקיי, אז ככה. ורב פאפ הזה היה, אז בעצם מה אמרנו? הבאנו שתי הוכחות שבאמת יש הבדל בין יחיד ורבים לעניין דרבנן. אז אפילו אם נגיד שמקילים בדברי רבנן, זה, בדברי חכמים, זה לא אומר, כן, שאם יש רבים מול יחיד, אז נפסוק רבים שמחמירים, למרות שהם אמורים, שאומרים ההלכה כדברי המקל, וזה הסיבה שהיו צריכים להגיד, גם הלכה כרבי יוחנן בן נורי, וזה לא היה מספיק להגיד, הלכה כדברי המקל. זה הכל היה, אוקיי, התחלנו עם שני מאמרים של רבי יהושע בן לוי, ושאלנו למה צריך את שניהם, גם הלכה כרבי יוחנן בן נורי, וגם שהלכה כדברי המקל בעירובין. עכשיו אנחנו נראה עוד שתי סיבות אחרות, למה היה צריך להגיד לא רק שהלכה כדברי המקל, אבל גם הלכה כרבי יוחנן בן נורי. אוקיי? ולא היינו לומדים מהלכה כדברי המקל, שפוסקים כרבי יוחנן בן נורי. רב פאפה אמר, יצטריך. צריכים את שניהם למה? סלק דעת החמינה, הנמילי בעירובי חצרות. אולי היינו חושבים שכל הדין הזה זה רק עירובי חצרות. אבל בעירובי תחומין, אמא לא, צריכה. אוקיי? בעצם היינו חושבים, אולי הלכה כדברי המקל בעירוב, איזה עירוב דיברו עליהם? דיברו על עירוב חצרות ולא על עירוב תחומין. ולכן היה צורך להגיד, גם בעירוב תחומין, אנחנו נקל כדברי רבי יוחנן בן נורי, ושוב, הישן הזה יקבל 2,000 אמה. אז עכשיו הגמרא שואלת, למה שנחשוב להבחין בין עירובי חצרות ונקל שם ולא נקל בעירובי תחומין? ומנעתם רדשן אלם בין עירובי חצרות לעירובי תחומין? אז עכשיו מוכיחים מאיפה לנו את זה. תתנה. אמר רבי יהודה, זה משנה מהמשך בעירובים. אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים? אוקיי, עכשיו, מדובר עכשיו בשיעורים סליחה. לא, זה המקרה הבא. מדובר עכשיו אם אני שמה עירוב בשבילך. אוקיי, בוא נגיד שאנחנו חלק מאותה חצר, ואני נותנת את החלק של האוכל שלך לעירוב. אוקיי? לעומת, אם אני שמה אוכל בשבילך לעירוב תחומים. יש הבדל גדול בין שני המקרים. אוקיי, מה ההבדל לפני שאפילו נקרא בפנים? כשאני עושה עירובי חצרות בשבילך,
ואת לא יודעת מזה. Okay? יש כל מיני מקרים בהלכה, מישהו עושה משהו למישהו אחר. האם זה תקף או לא? בוא נגיד, אני עשיתי משהו בשבילך, ולא אמרתי לך, אוקיי? Okay? עכשיו, אם זה דבר, מה שנקרא זכין, אם זה דבר של זכות בשבילך, זה טוב בשבילך, ורק טוב, אז אומרים, זכין לאדם שלא בפניו, אנחנו מניחים, שאת רוצה שאני אעשה משהו טוב בשבילך, כן? אם זה לטובתך, אז ברור שתרצי. אז אילו היינו שואלים אותך, היית אומרת, בהחלט, ולכן זה מה שנקרא זכין לאדם שלא בפניו. אבל אין חווין לאדם שלא בפניו. אם אני עושה משהו בשבילך שלא טוב בשבילך, או יכול להיות שלא טוב בשבילך, אז אולי לא היית רוצה בזה. ולכן אין חווין לאדם שלא בפניו. אי אפשר לעשות משהו שיהיה חובה בשבילך שלא תרצי. בואו נראה עירוב חצרות ועירובי תחומי. עירוב חצרות, מה זה עושה? רק דברים טובים. זה מאפשר לך לטלטל חפצים בתוך החציר. ברור שתרצי כזה דבר. ולכן אם אני עושה בשבילך, זה בסדר. אבל בוא נגיד שאני עושה עירוב תחומים בשבילך. מצד אחד זה טוב לך, כי את יכולה להגיע 2,000 מהמקום החדש. אבל מה למדנו לגבי עירוב תחומים? אם את מקבלת 2,000 שם, את לא מקבלת את זה בכיוון ההפוך. כן? זה, בוא נגיד שאני קם בתוך העיר, ואת שמה עירוב בשבילי רחוק, כמה עיר, אז זה מאוד יפה, אני יכולה להגיע לעיר הסמוך, לעיר הסמוכה. אבל אני לא יכולה להגיע לכיוון השני, כאילו כבר אין לי שביטה מהבית שלי, וזה לא טוב בשבילי. ולכן, בוא נקרא את זה בפנים עכשיו, אמר רבי יהודה, במה דברים אומרים שמישהו יכול לעשות, שמישהו לא יכול לעשות בשביל מישהו אחר, אי אפשר, זה לא תקף אם עושים שלא מדעת, בעירובי תחומים. אבל בעירובי חצרות מערבים בין לדעת, בין שלא לדעת, שזכין לאדם שלא בפניו, ואין חווים לאדם אלא בפניו. Okay? אם עושים משהו שחובה בשבילי, שזה העירוב תחומין, שוב, יכול להיות זכין, אבל יכול להיות חובה, אז זה לא תקף. אז מה רואים? שיש הבחנה, כן, בין עירובי חצרות לעירובי תחומין. משהו כן עובד לעירוב חצרות ולא לעירוב תחומין. אז אולי היינו חושבים שרק מכירים בעירובי חצרות. כשהוא אמר, הלכה כדברי המקל בעירוב, אולי הוא מתכוון לעירוב חצרות ולא לעירוב תחומין, וזה כמו המשנה כאן. רבשי אמר, איצטריך, הוא נותן סיבה אחרת. סל כדעת החמינה הנמילי בשיעורי עירוב, אבל בתחילת עירוב אמה לא. אולי היינו חושבים להבחין, הלכה כדברי המקל בעירוב, okay, בוא נגיד, יש עירוב חצרות, אנחנו שמנו אוכל ביחד, בדיוק כל האוכל שצריך, כי צריך, נראה עוד דקה, צריך שיעור לכל אחד ואחד שבתוך החצר. כל אחד צריך לתת שיעור מסוים. עכשיו, מה אם חלק מהאוכל כבר איננו, הולך לאיבוד, מתקלקל, משהו כזה? האם צריכים לתקן ולהוסיף את השיעור, או לא צריך? אז זה הבדל בין שיעורי עירוב זה אחרי שכבר עשינו את העירוב, ולא נשאר, האם אני צריכה לתקן את זה לשבועות הבאות, כאילו לשבתות הבאות, או זה משהו שונה מהצורך בהתחלה, כן, כשמתחילים, ברור שצריך את השיעורים, אנחנו נחמיר יותר, בתחילת עירוב, אבל אחרי שכבר עשינו עירוב, ושמנו את כל השיעורים הצריכים, הנדרשים, אבל אם איכשהו כבר חלק מהדברים איננו, האם צריך להשלים או לא? זה כבר שאלה אחרת. אז עכשיו הם אומרים ככה, אז בואו נראה שוב. היינו חושבים שכשכתוב הלכה כדברי המקל בעירוב, אולי זה לא תקף לגבי תחילת עירוב. האם מישהו קובע עירוב ובוא נקל כדברי רבי יוחנן המינורי שהישן קובע עירוב? לא. אולי זה רק בשיעורי עירוב. אם נשאר, כן, ויש לנו בעיה בשיעור של האוכל. אבל בתחילת עירוב, אמה לא, אולי היינו אומרים, בתחילת עירוב לא. ואז השאלה, מנתים רדשן אלם בין שיעורי עירוב לתחילת עירוב, מניין לנו שיש הבחנה כזאת. תתנן, כי כתוב במשנה, אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים שצריך שיעור לכל אחד ואחד בתחילת עירוב? אבל בשיעורי עירוב, אפילו כלשהו, אבל אם זה מדובר בשיעורי עירוב, אפילו אם רק כלשהו נשאר, זה מספיק. ולא אמרו, אז כאן כבר רואים את ההבדל. כאן יש משפט אחרון, שנדון בו קצת יותר כשנגיע למשנה, אבל נתחיל עם זה, ולא אמרו לערב חצרות, אלא כדי שלא לשכח תורת עירוב מן התינוקות. הם אמרו שיש לשים שיעור בעירוב חצרות, כי עירוב חצרות זה משהו שעושים כל שבוע. עירוב שחומים לא עושים כל שבוע. אם לא נקפיד על השיעורים בעירוב כל שבוע, שרגילים לראות כל הזמן, אז התינוקות ישכחו מעירוב תחומים
שצריך שיעור מינימלי, כאילו זוכרים, צריך שיעור שתי סעודות, כן, מזון שתי סעודות. אז אם לא נקפיד על השיעורים בעירוב, אז עירוב חצרות, אז יחשבו שלא לא צריכים להקפיד גם על עירובי תחומים, שזה עושים רק פעם ב, ולכן הם אמרו, זה הסיבה שצריכים להקפיד על השיעורים. אוקיי, אבל העיקר כאן זה שיש להבחין בין שיעורי עירוב לתחילת עירוב. ואז אם רבי יוחנן בן נורי היה אומר, רבי יהושע בן לוי היה אומר רק הלכה כדברי המקל בעירוב, היינו חושבים שמדובר רק בשיעור אוכל שנשאר, כן, אם כבר, לפחות אם שמנו את כל האוכל בהתחלה, ורק נשאר חלק, אולי זה בסדר, אבל לא היינו יודעים שבעירוב תחומים פוסקים כרבי יוחנן בן נורי שהיה שאין קונה שביתה. הם בעצם לוקחים את המשפט הזה, שהלכה כדברי המקל בעירוב, ומציעים שאולי זה מדבר ממש על מקרה מצומצם, כן? זה נשמע כפשוטו שזה מדבר על כל עניין בעירוב. אבל הם מצמצמים ואומרים, כנראה אולי היינו חושבים שרק מדובר בדברים ספציפיים. אם כבר דיברנו על כפימי פוסקים, עכשיו אנחנו, כאילו, אם פוסקים כמו יחיד מול רבים, אז אנחנו עכשיו דנים בכל מיני כללים איך פוסקים הלכה. רבי עקיבא ורבי זריקה אמרו הלכה כרבי עקיבא מחברו, כשיש ויכוח בין רבי עקיבא וכל אחד אחר, אוקיי? אז, או נראה כמעט כל אחד אחר, פוסקים כרבי עקיבא. וכרבי יוסי מחבריו, אוקיי? זה בעצם אם רבי עקיבא חולק על יחיד, אז פוסקים כרבי עקיבא. אם יש מחלוקת רבי יוסי ואפילו חבריו, זאת אומרת, אפילו אם רבי יוסי חולק על רבים, פוסקים כפי רבי יוסי, אוקיי? וכרבי מחברו, כרבי יהודה הנשיא, פוסקים כמותו לעומת חברו, אם הוא חולק על יחיד, אבל לא אם הוא חולק על רבים. רק רבי יוסי הוא היחיד כאן, שהוא יחיד שפוסקים כמותו מול רבים. והשאר יש להם סטטוס, כי אם הם חולקים על מישהו אחר, הרי פוסקים כמותם, אבל רק אם הם חולקים על יחיד. למה הלכתה? מה החשיבות לזה? אז רבי אסי אמר הלכה. רבי אסי אמר, כך באמת קובעים הלכה, כפי הפשט, כפי מה שהסברתי. אבל לא כולם מסכימים עם זה. רבי חייא בר אבא אמר, מתאים. זאת אומרת, אם יש לנו מחלוקת ואנחנו לא יודעים כפי מי לפסוק, אז אולי אם יש סיבות אחרות להטות כלפי הדעה הזאת, אז זה ישים אותנו, כן, זה ייתן לנו עוד משהו כדי להטות את הדין, אבל לא שבהחלט עושים הלכה בכל מקרה ככה. רבי יוסי ורבי חנינה אמר נראים. כן, נראים זה לא בדיוק ברור מה הכוונה בנראים. נראים זה נראים דבריו, אבל זה לא אומר שאנחנו פוסקים כך, או לפעמים אפשר לפסוק כך במקרה פרטי, אבל לא שמלמדים את זה לרבים. אוקיי? כלשון הזה אמר רבי יעקב בעידי, אמר רבי יוחנה, משהו די דומה. רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. אוקיי? כאן ממש נכנסים לפרטי פרטים. עם הזה חולק על הזה כפי מפוסקים. אז רבי מאיר ורבי יהודה, בכל הזמן בגמרא יש כאלה כללים, אוקיי? כפי מי פוסקים בין זוגות, כן? יש זוגות שתמיד חולקים, ואם פוסקים, אז ברבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. רבי יהודה ורבי יוסי, הלכה כרבי יוסי. ואז אם אומרים, זה כמו, כן, שכחתי איך קוראים לזה בעברית, transitive property במתמטיקה, כן? ואין צריך לומר רבי מאיר ורבי יוסי, הלכה כרבי יוסי. כי השתה במקום רבי יהודה לאיתה, במקום רבי יוסי מבעיה, כן? אם פוסקים, רבי יהודה ורבי יוסי, הלכה כרבי יוסי, ורבי יהודה ורבי מאיר, הלכה כרבי יהודה, אז ברור שרבי יוסי פוסקים כמותו לעומת רבי מאיר. אמר רב אסי, הוא מוסיף, אף אני לומד רבי יוסי ורבי שמעון הלכה כרבי יוסי. איך אני יודע את זה? אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן, רבי יהודה ורבי שמעון הלכה כרבי יהודה, ואם רבי יהודה ורבי שמעון הלכה כרבי יהודה, אז השתה במקום רבי יהודה לאיתה, במקום רבי יוסי מבעיה, זה אותו דבר כמו שאמרנו עם רבי מאיר. אם פוסקים כרבי יהודה מול רבי שמעון, אז ברור שפוסקים כרבי יוסי מול רבי שמעון, כי רבי יוסי ורבי יהודה הלכה כרבי יהודה, או כרבי יוסי. Okay? ולכן כל זה זה בעצם רק היגיון. איבאי אלו. עכשיו שואלים, מה לגבי, יש שניים שלא דיברנו עליהם, על הקשר ביניהם, רבי מאיר ורבי שמעון. בשניהם פוסקים כרבי יהודה מולם, אבל מה אם הם חולקים זה על זה? תיקו, אנחנו לא יודעים, אוקיי? כי מכאן אי אפשר להסיק מי חזק יותר ממי, ממה שלמדנו. אמר רב משרשיה, אחרי שלמדנו את כל הכללים בפסיקת הלכה, אמר רב משרשיה, לתנאו להני כללה. אין לנו את כל הכללים האלו. לא, לא פוסקים כך, לא אומרים, זה מול זה, הלכה כזה, לא. מנהלה לרב משרשיה, מאיפה הוא לומד את זה? עכשיו אנחנו נביא
כל מיני מקרים, רק נתחיל היום, נמשיך מחר, כל מיני מקרים שמנסים לראות שלא פוסקים כפי הכללים האלו, כי נראה דברים שאולי מנוגדים לכלל. כך, בכל אחד אבל הם יקשו ויגידו אולי לא. אולי אי אפשר ללמוד מכאן. אילם המהד אתנן, וזה המשנה שלנו. רבי שמעון אומר, למה הדבר דומה? לשלוש חצרות הפתוחות זו לזו, ופתוחות לרשות הרבים. עירבו שתיים החיצוניות עם האמצעיות, היא מותרת עמהם והם מותרים עמה. ושתיים החציוניות אסורות זו עם זו. מה למדנו? שלוש חצרות, כן? כולם פתוחים לרשות הרבים. זה שונה. אם הם לא כולם פתוחים לרשות הרבים, ואחד פתוח לשני והשני לשלישי, זה כבר משהו אחר. כי אז כל בני החצר אוסרים זה על זה. אם הם לא עושים עירוב אחד יחד עם כולם, אז הפנימיים אוסרים את האחרים, כי הם יש להם דריסת רגל. כאן כל אחד יכול לצאת מהחצר שלו לרשות הרבים. אז מה למדנו במשנה? אם יש, כן, הבאנו את זה כדוגמה, כמשל, כן, דמיון לאנשים שאכלו ביחד, כן, ורוצים לאכול באיזשהו מקום שחופף בין התחומים שלהם. עכשיו, הם אומרים ככה, אם כל חצר פתוח לרשות הרבים, ויש פתח בין החצרות אחד לשני, אבל בעצם אחד ושלוש הם לא פתוחים זה לזה, הם רק פתוחים שניהם לשניים, אם עושים עירוב בין אחד לשניים, או בין שניים לשלוש, אז אחד ושניים יכולים להעביר חפצים בין לבין, וכן, שתיים ושלוש יכולים, אבל זה לא מאפשר מעבר מאחד לשלוש, כי אנשים באחד לא עירבו עם אנשים בשלוש, ואנשים בשלוש לא עירבו עם אנשים באחד. אז זה לא מאפשר את זה, אבל זה כן מאפשר לאמצעי, כי כל אחד עשה עירוב עם האמצעי, ולא כמו שהסברתי עם הפנימיים, אין לאף אחד דריסת רגל בתוך השני, ולכן אחד ושתיים יכולים לערב אפילו בלי שלוש, ושתיים ושלוש יכולים לערב אפילו בלי אחד. אבל חכמים חוקים, כן, לא היה כתוב במשנה שחכמים חוקים, אבל חכמים באמת חוקים, ואוסרים, הם אומרים, כולם פתוחים זה לזה ואין עירוב של כולם יחד, זה אוסר על כולם. אוקיי? ולכן, הם אומרים ככה. אז אם רצינו להגיד, כן, אז אמר רבי חמה, רב חמה ברגוריה, אמר רב, הלכה כרבי שמעון. ומן פלגלה, מי זה שחולק עליו? מי הדעה? רבי יהודה. רבי יהודה חולק עליו. והאמרת, רבי יהודה ורבי שמעון, הלכה כרבי יהודה. אולי ניסית להוכיח מהמשנה שלנו, שכאן רואים שפוסקים כרבי שמעון לעומת רבי יהודה, וזה מנוגד לכללים. אז אומרים, אל עליו, שמה מנה, לינאו, אז אפשר לומר מכאן שאין לנו את הכללים האלו, כי כאן יש לנו משהו שהולך נגד הכלל הזה. אז אומרים, ומי קושיה, למה זה קשה? דילמה, היכד היא איתמר? איתמר. היכד היא לא איתמר? לא איתמר. אולי איפה שזה נאמר, כן, איפה שכתוב, הלכה כרבי שמעון, אז זה כתוב. כאילו, מה זאת אומרת? הכלל הזה תקף כל מקום שלא כתוב הלכה כרבי שמעון. במקרה הזה כתוב הלכה כרבי שמעון. ולכן זה מנוגד לכלל. אבל הכלל תקף בכל מקום שלא נאמר שום דבר. ואז מגיעים למסקנה שזה לא קושי, וזה לא הסיבה שרבי שרשי אמר אחרת. אוקיי, נסיים כאן ונתחיל עם המקרה הבא, בשיעור הבא. ואז נראה כל מיני מקרים שמנסים להביא מקורות, שנראים מנוגדים לכלל, ואז יגידו, כן, ונראה בכמה מהם יגידו, אבל אותו דבר. כאן כתוב הלכה כ. אם כתוב הלכה כ, אז הלכה כ, אבל אם לא כתוב, אז נלך לפי הכלל. כאילו, הכלל נקבע רק במקרים שלא כתוב במפורש. אוקיי? ונמשיך עם כל הדיונים האלו מחר.